יש לו שטח, יש לו לוח, יש לו שתי נקודות, ויש לו גם ליווי של רדי. פורחת פותחת עם 75% מהשדה. גלית תצטרך לשמור ותצטרך גם לקלוע. שוב קנדי, יש לו יד רכה ומדויק. כן, בחוץ זה לא מה שהוא אוהב ויודע לעשות, אבל די.ג'י קנדי, כשנותנים לו את המרחק, ראינו שהוא מעניש. כן, עונה של דו ספרתי לדי.ג'י קנדי, כמעט 13 נקודות למשחק. איתן אמסלם עם כדור חוזר בהתקפה. פלדין להובר, לאמסלם, יופי של התקפה. אלא את מאזן הניצחונות שלו ל-168 בליגה, עבר את מיכה שמבן למקום ה-16. מיכה שמבן שהיה מאמן כדורסל מיתולוגי ומאמן כדורעף מיתולוגי, לא פחות. הנה הובר. סימפון, אמרת שהוא אוהב לזרוק. לא רק אוהב, אני יודע. יש כאלה שאוהבים ולא יודעים. סימפון. לגור לוי. שוב משאירים אותו לבד, החיבור הזה בין סימפון ללוי עובד. עם קריירה חסר ברוטציה, אז לרואינה תהיה הרבה עבודה היום. הובר. טוב שברוי הובר. בצד השני חמישיות להובר ולדי-ג'יי קנדי בגליל עליון. ואמסלם אחד. שוטה אחת של נווה מינס. הובר מעלה את ביוקנן, אבל אמסלם שם סל בעבירה. זה בדיוק מה שעושה אמסלם, גם שקבל הזדמנויות, הוכיח את עצמו בעיקר, כל מה שקשור לקליעה מבחוץ. הובר, מכניס כדור לביוקנן, וביוקנן יכול להשלים מהלך של 3 נקודות. נווה מינס הוא האיש הגבוה. עמית גרשון. ורוזנבאום ואיסון יד. כן, רוזנבאום אחד השחקנים. אתה יודע, ההחטאה היא של אמסלם, אבל המסירה, ראשית, לפעמים עדיף 2-1 מאשר 3-1, המסירה הייתה מאוחרת מדי. והנה, בצמחון הקלה מוביל במשחק יחד עם לוטן אמסלם מהצד השני, עוד אחד עם 8 נקודות, ומי שומר את הובר. הובר שם מנצל את הנעילה של רוינה. לפני חודש זה הסתיים כאן ב-83. 76 להפועל חיפה, אין שריקה לעבירת תוקף של מינס, שלוקח כדור חוזר וסופג עבירה וילך אל הקו. גיא גודס מבין לליבם של הצעירים, היה בן פחות מ-16 כשהתחיל לשחק בהפועל חיפה, והנה די.ג'יי קנדי. חיפה? כן, לא האמינו שישחקו ביחד. כל כך הרבה ביחד. כן. 17, 18, 19, זה על הכיפה. וג'יימס פלדין אחד. 4 שניות, יוקנן מרים ראש, קנדי זורק, על הבאסר, זה נכנס. 33, 24. גרשון, רוזנבאום, עוד חטיפה של רון כהן, ופלדין יכול לנצל את זה ולהוציא את המתפרצת לקנדי. בדרך כלל בטוח, רון כהן נכנס פה, אתה יודע, כמו שאמרת קודם על דו ספרתי, 11 פרש, שתי חטיפות שלו ועוד כדור שחיפה איבדה בזכות הלחץ שלו. גם בינגהאם עם 8 נקודות להפועל חיפה, לא רק עמית סימפון. עכשיו זה שוב של רון כהן, הרבה פעילות שלו על המגרש. כדור חכם לרוינה, שמתנהל נהדר. למעשה מכניס את הנתון הסטטיסטי הראשון לשורה שלו. עוד חטיפה של רון כהן. שמע, הוא פעיל, אין... רוינה לא לוקח את הזריקות שלו מבחוץ. צהל מגבלים, הוא עושה את זה מצוין לנוע. מסגב, רוזנבאום, זורק, יש לו יד, זה לא רק יד, יד הרבה שחקנים, אבל העובדה שאתה עושה עוד אסיסט של רון כהן. ועוד שתי נקודות ללוטן אמסלם, הראשון שמגיע לדו ספרתי. בוכת זה יפה. זה ביוקנן,
והנה אמסלם. עוד שתיים, חיפוק יפה, מסירה יפה, מול אין הגנה, אבל נתן אמסלם רוצים לעשות את מה שהוא עושה טוב. זה כדור חוזר של אותן אמסלם, רואה יפה את המגרש. רדי. סלום נם של רדי, אבל שוב, אמסלם מאוד מאוד אקטיב. הוא עלה ללוח בגליל עליון, רדי האחרון שהצטרף לרשימה הזו. ומסגב, עכשיו, לב מסגב, נקודות ראשונות. חמש, מ-15, זריקות. אמסלם עם עוד שתיים. אגב, לא רואים שלושות ברבע, זה בתנועה ללא כדור, בתוך הצבע, כשאין הגנה, עם נקודות קלות. כמו שאמרת, גם הוא עם 14 כבר, וואו, עם הלוח. ומעבר השני, חן גיא לביוקנן, הוא לא החליט אם הוא מטביע או לא, והנה, מבין שעם הלוח זה קל יותר. כן, בפעם השנייה שיש לו פספוס כזה. נוסעים לשתי הדקות האחרונות של הרבע. תראה, כל חיתור, לא משנה מי. חשב באולם הזה, אני יודע. הבטיחו לנו שאתה יודע, שזה אנרבוק, שיש פה אנרגיה. לא ממש. דייביס, 8 שניות לזרוק, דייביס לוקח את הזמן, לוקח את הזריקה ואת הנגיד. דייביס לא מצליח לעבור את אובר, רוין הבא ומצטרף שם לעזרה, ודי-ג'יי קנדי מהצד הזה. 17 נקודות. זה מאזן הנקודות מעיבודים. הנה עוד אחד, תוסיף. עוד עיבוד כדור, אנחנו הולכים ל-24-0, פלדין. לפחות בכדורים חוזרים הפועל חיפה שולטת, אבל זה לא משנה מאום מהמשחק הזה. ורוינה, ראית מה זה די-ג'יי קנדי, שתי דקות, המון כדורסל יש לשחקן הזה, נכון? כבר לא צעיר, אבל עבר חלק בארץ בחולון. פתיחת רבע סולידית עם 6-3 לגליל, מסגב יכול לתקן, מחטיא, ויש את ביגה בסביבה. מאוד מאוד ארוך, הוא נעשה טעות, היה צריך פשוט לחובתה של הפועל חיפה. אובר, מסירה שקופה, בינגאם יודע גם לחטוף כשצריך, והוא הולך אל הטבעה. כן, רק דיברת על העיבודים, אז עוד עיבוד של מעמד כדור, זה בדרך כלל שתי נקודות צד שני. מה, גליל בצרה. עיבוד אחד במחצית הראשונה, שני עיבודים לא משנייה. אבל נקודות הם יודעים. גם בצד השני, עמית שמחון. זו הייתה בקשה אישית שהגיעה מלוטן אמסלם, אבל אנחנו נהנים מהמשחק הזה, כי דייביס ממש מול העיניים שלנו תופר את השלשה. שלוש שלשות רצופות, פלדין קצת, עצו 50 הנקודות. אמרתי לך, הבעיה שלהם זה לא הייתה ההתקפה, אלא הייתה ההגנה. קנדי עם 73 נקודות שיש עוד... דוקנה. שמעת וראית. את גודס מהספסל קורא את המעבר, כיוון שהוא אומר לנווה מינץ, תחסום. דיפנס, הגנה גליל. ומתחת לסל, משאירים את אמסלם לבד בפעם השנייה, אבל הפעם הוא קולע. כהן נדבק ולא מוכן לוותר שם לגרשון, וגרשון עם הלוח, רוזנבאום בא לעזרה. כן, העובדה שרון קורא עזרה מרוזן. סלם. עולים ל-81 נקודות, מול 50. הרצליה מובילה בבאר שבע 42-39. האחרות בתחתית. 83-59, 11 השניות האחרונות. הנה הצ'קה הזו. גרשון. פותחים את הרבע שהנהל את המשחק הזה. וישלח את הפועל חיפה לסדרת רבע הגמר מול הפועל תל אביב בעוד יומיים. והיא פותחת עם נווה מינץ שעושה 5 נקודות. שוב, נקודות מ... רוזנבאום, שניידר,
הצעיר ביותר על המגרש. הריבאונד. הריבאונד התקפה בעיקר. שניידר. לא נכנס. טוב, סימה של גיא גודס כדי להחזיר את הקבוצה שלו לטלם לקראת הפועל תל אביב. כן, קיבלו מנוחה לא מעט שחקנים, כמובן... יכלו למחוק את המשחק הזה. הנה, זה היה איבוד כדור 21, הם משווים את השיא העונתי השלילי. יוקן, איך טיפה אחת את האליום. השוואת שיא האיבודים העונתי של הפועל חיפה, 21 איבודים. 34-7 בנקודות מאיבודים לגליל עליון. 91-70. הנה גיא, מדייק. חן גיא. היה פסק זמן אחד במשחק, נכון? אני זוכר את גודס לקח פסק זמן. אחד. ושניידר, לנקודות הראשונות שלו, יופי. תודה טובה. האם גליל תקבע היום שיא נקודות עונתי? יכול להיות שכן, אמסלם. בגליל 107 אמרת? 106. אם יעשו 7 עוד, אז יהיה פה שיא עונתי. שניידר? הנה, קיבל ביטחון מהסל ההוא, והילד עם 4 נקודות. 4 נקודות שלו, בגיל 17, בליגה, נקודת ציון. רוינה, סוחט את העבירה הזו מבוקובזה. תעברו את ה-105. ברק פלג. של ברק פלג. מי אמרתי? גיא פלג. זה לא מפה. גיא פלג היה פעם בכדורגל, אבל עבור. 101-78. היה פעם דובר הפועל מכבי חיפה. והנה, חן גיא. מתקרבים. שניידר מחטיא, אמסלם. נותן את זה לכהן שהולך אל הסל. 106-78, הגליל משווה את שיא הנקודות העונתי שלה. קור פה שיא חדש. ו... דיברת על פסק זמן? לא, אני אסביר לך למה הוא לקח פסק זמן. כן. יש שם עוד... רון כהן לא מוותר, שמע, הוא פנטר. והנה רון כהן, 108-78, שיא נקודות עונתי חדש לגליל. אבל לא יהיה לו זמן. כן, לא יהיה. מעניין מה שיא החטיפות, יש לך פה... אוכל! וואו! יש לך פה השנה, יש לה... השיא העונתי שלה היה 7 חטיפות למשחק. הם שופכים... ואוכל! עוד 2, 12 נקודות! לא, אורחן על חד ספרתי, למה 12? אני מרוב התנהגות. 11. מסיימים. רון כהן, 10 נקודות, 3 כדורים חוזרים, 6 אסיסטים, 7 חטיפות, 113-80. תפגוש בעוד יומיים את הפועל תל אביב ברבע גמר הפלייאוף. גליל עליון מנצחת 116-80. את הפועל חיפה, ובמפגש השמיני בין הקבוצות הללו מאז שהגליל חזרה לליגה.